what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. הכלום הגדול זו סדרה שבעצם מתרחשת בחלל. תוכנית ריאליטי שהחליטו לצלם אותה שם, שהאחראית עליה היא מוטציה בשם כפתורה. והיא חטפה את רנן מכדור הארץ, רנן הוא שחקן כושל, והוא בעצם מנחה את התוכנית כבר 12 עונות. היית משתתף? תראי, קיבלת הצעה. אולי, אבל כרגע אני כרגע מתמקד במשחק, נראה לי. אני מוטי מאלת, מוטי הוא כוכב אינסטגרם, טיפש מאוד, ברמת התא אחד במוח. מאוד נחמד, הוא משתדל לעזור, אבל הוא תמיד מפשל. לדמות שלך הייתה איזושהי השראה? בעיקר לקחתי שטיקים של מנחי ערוץ ילדים של פעם, נראה לי. פחות מהפריים טיים של היום, כי עדיין אני עוד ילד. אתם משחקים בסדרה מול בובות? איך הייתה החוויה? זה היה כל כך מצחיק, כבר בחזרות אנחנו לא הפסקנו להתפקע מצחוק. זה מדהים, זאת חוויה מדהימה. ברגע שאומרים אקשן והבובה מתחילה לדבר, אתה מרגיש כאילו אתה משחק עם בן אדם. זה פשוט קסם. היינו יושבים שם בחזרות, ואנשים שמפעילים את הבובות היו עומדים מולנו איתם והיו עושים את כל השטויות שלהם. אחרי זה גם כבר כל כך הנפשת את הבובות האלה שבא לך לדבר איתם ובא לך לפגוש אותם ואתה מתגעגע אליהם. וזה באמת מרגיש לך כמו יצור חי, אמיתי, עם נשמה. מצאתי את עצמי פיקה חושב על אחת הבובות ורוצה לדבר איתו כזה, לדבר איתו שיחה, והוא לא קיים. הבנתי שגם יש כל מיני דמויות שהן כזה מוזרות, אפילו לא בובות, כמו אוויר, כפתור, דברים כאלה, איך זה? פה אפילו לא היה לי מה לעבוד מולי, זה היה כמו לדבר לקיר. אבל זה יצא כיף בסוף, נראה לי יצא כיף. אם עכשיו הייתם משתתפים בריאליטי שהוא ככה אמיתי ולא דוקו ריאליטי, מה לדעתכם היה הטייפקאסט שלכם? איך... אני כבר השתתפתי בסוג של ריאליטי, הייתי הפקצה, הפרחה, הלא, לא, לא, לא אני. כאילו, ממש ערכו אותי ו... יצא לא טוב. האוטסיידר. ידוע, חתיך, המדהים, אה. אני לא יודע... אני חושב... מה את חושבת? לא יודעת. את יודעת, את יודעת, מה את... האמת שאין לי מושג. אני חושב שאולי ייתנו לי את ה... חמוד אולי, ה... המצחיק הזה, הציני. אני לא מצחיקי. אני ליצן עצוב. אתה ליצן נראה לי. בואו ננסה לחשוב ככה על איזה רעיון לפורמט של ריאליטי שעוד לא היה. אולי ריאליטי בים. בואו נעשה ריאליטי של שחקנים. לא היה ריאליטי של שחקנים. מה יש שם? מדוזות, כרישים. צריכים בהר. ריאליטי עם חיות של ים. אבו נפחה. רק שחקנים כאילו? שחקנים שהזוכים משחקים בסרט של שפילברג. אני אבו נפחה, שאני מתעזבנת, אני מתפוצצת. רוצה אני, אתה מבין? אני בטוח ששפילברג יזרום איתנו לגמרי על זה, זה בדיוק הפורטה שלו. קראו לזה הים הגדול. מהמם, מקורי. זהו. תודה.